בואו נתעדכן עם הלל ביטון רוזן, כתבנו לענייני צבא וביטחון, על הפרסום הזה של דובר צה"ל. הלל, אנחנו איתך. כן, אז לצערנו, כמו שאמרנו מוקדם יותר, קרבות קשים התנהלו בדרום רצועת עזה. לצערנו, מלבד ה-15 שנהרגו בערב החג, יש עוד 5 שנהרגו אתמול בשעות הצהריים. להבנתי, מדובר על פצצות מרגמה שנפלו על שיירה שנעה בשטח דרום לבנון, והם שייכים לחטיבת אלכסנדרוני, עוד לוחמי מילואים. ובאמת דובר פה באחד האירועים הקשים מאוד. יש פה גם קרוב ל-20 פצועים בנוסף לאותם הרוגים, וזה המחיר של המלחמה המאוד מאוד קשה. אנחנו רואים כאן את טובי בנינו, חלקם אנשים שחצו את גיל ה-50, שנות ה-40 המתקדמות, וגם צעירים יותר שנהרגים על הגנת העם בארץ. אירוע באמת קשה מאוד. אני מקווה מאוד שהאויב ישלם מחיר כבד שחלילה מותם לעל השם. כן, אנחנו מקווים ומייחלים. הלל, תודה רבה לך. תודה לכם. כן.